חניכים ממעון השרון משתתפים בפעילות מיוחדת בספרייה העירונית. כתבת יומן הרצליה יפה בגדדי ליוותה אותם. הפרויקט שלנו עם חברים ממעון השרון התחיל אחרי שפנתה אלינו חווה ויינגרטן ושאלה אם הם יכולים לבוא לבקר בספרייה עם קבוצה של חניכים מהמעון. מרכז יום השרון זה מרכז יום שיקומי טיפולי לאנשים בוגרים בעלי צרכים מיוחדים. אנשים מסיימים את חוק חינוך חובה בגיל 21, אנשים בעלי צרכים מיוחדים, ואז הם מחפשים להם מקומות השמה. המרכז עצמו הוא מרכז שהרעיון הוא, והכותרת שלו זה שילוב בקהילה ושינוי עמדות. ובמסגרת הזאת אנחנו חיפשנו מקום השמה והגענו לספרייה. חשבנו שהרעיון הוא טוב, לתת אפשרות לאנשים בעלי צרכים מיוחדים להתנסות, לגעת בספרים, לקרוא ספרים, חלקם יודעים לקרוא וכתוב, ואלה שאפילו לא יודעים לקרוא או לכתוב, להתנסות באווירה של הספרים והסיפורים עצמם שיכולים להיות פה. מי הוא חובש כתר על הראש? המלך. המטרות שהצבנו לפנינו כשהתחלנו בפרויקט היה מצד אחד חשיפה לעולם הספר וההתנסות, החוויה, הלמידה. מצד שני גם הנושא של ההרגלים, הלמידה החדשה, ולכן במפגשים בספרייה אנחנו משלבים גם דברים שהם נוספים. כשעסקנו באומנות פלסטית אז ראינו ציורים של ציירים גדולים וידועים בנושא של עונות השנה. שמענו את 4 העונות של ויוולדי. אוקיי, אני שמחה. עכשיו תקשיבי, לילה, את רואה מה עושה יפה? מה עושה יפה? ואני באמצע שיחה. אז אחר כך אני אשב איתך לראות את זה, בסדר? לכי לארון והוא יקרא איתך. אוקיי, זה בסדר, חלק מהחיים. העובדות של הספרייה, כל הזמן ההתעניינות שלהם בפרויקט גדלה והמעורבות שלהם, וגם מהבחינה הזאת זה מאוד מאוד מוצלח. היו עוד דברים מאוד נחמדים, כמו איזה ילדה שביקרה בספרייה והצטרפה אלינו לקבוצה וישבה והקשיבה לסיפור יחד עם החברים ממעון השרון, או חברה אחרת שפגשה בספרייה שכנה שהיא מכירה מהשכונה שהיא גרה בה, וזה יצר המון עניין אצל כל חברי הקבוצה, והם רצו גם להשתתף בשיחה ביניהם. זה היה מאוד נחמד ומאוד מרגש. איך יש פה סרט? בתמונה. בתמונות, נכון. תמונה, אם אני מזיזה מהר, יוצא לי סרט. זה גדול. תדפדף לך בצורה. זהו, זה כל הדברים שיש לנו. אני ילידת הרצליה, ולמדתי לא רחוק מבית ספר ברנר, שהוא קרוב לאפסלר, כן. ואנחנו כילדים לא נגענו בגדר כי פחדנו שנדבק, ושלחנו אחד את השני ללפצלר ובחזרה, כי לא ידענו מה זה מפגרים. עצם ההליכה של החברים שלנו ברחוב, עצם ההגעה שלהם לספרייה והחיכוך שלהם עם האנשים בספרייה עצמה, יוצר מצב של אינטגרציה בין החברים, האנשים הרגילים ואנשי הספרייה, אנשים שבאים, ילדים שבאים. לא פעם אתה רואה אותם יושבים ומקשיבים לסיפור שהחברים הבוגרים מה-19 מקבלים או מספרים להם לספרייה. פנתה אלינו שרה שלום שהיא קוראת בספרייה, והיא גם סופרת שכותבת חומרים לאוכלוסיות בעלות צרכים מיוחדים. ואחרי שסיפרתי לה שאחד הקשיים שאני מתמודדת איתם זה שבעצם אני עובדת עם חומרים שמיועדים לילדים קטנים, למרות שהאוכלוסייה היא אוכלוסייה של אנשים מבוגרים. ואז היא הציעה לכתוב סיפור במיוחד עבור הקבוצה שלנו. מה שהיה לי ברור שצריך להיות בסיפור זה תכנים שמתאימים למבוגרים, ורמת שפה ואוצר מילים נמוכים יותר,
וזה מה שהכתיב לי את אופן הכנת הסיפור. החניכים עצמם באים לספרייה בשמחה גדולה, הם ממש מאושרים מהפעילות הזאת והם מראים את השמחה שלהם בצורה מאוד ברורה וחמה וזה מאוד מאוד כיף. אנחנו כצוות כל הזמן לומדים ורואים ומגלים יכולות חדשות של החניכים והולכים איתם וקוראים דברים מאוד מאוד מרגשים. כל אחד מאיתנו צריך לתרום את חלקו, כל אחד מאיתנו כאדם, כאזרח, צריך לתרום את חלקו. אין בהתנדבויות, זה אחד המקומות שבאמת משווע למתנדבים. אין ביחס של אותו אזרח לחברים שלנו שהם פוגשים אותם היום בבתי הקפה, פוגשים אותם במוזיאונים שאנחנו מגיעים איתם. פשוט להיות איתנו. ולהתייחס אלינו בגובה העיניים. אף אחד לא מבקש טובות או רחמים, להתייחסו אלינו כמו שאנחנו.